בעזרת השם נתחיל לראות כמה נקודות מפרשת השבוע והיגש. הפרשיות האלה הן למעשה מאוד מרכזיות בכל התורה. נגיד הקדמה קצרה, שחומש בראשית הוא מתחיל בבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ומסתיים בפטירתו של יוסף הצדיק. ולכן זה סיפור, הסיפור של יסוד העולם. וחז"ל אמרו, מעשה אבות סימן לבנים. מה הכוונה? כל מאורעות העולם הם כלולים בחומש בראשית. זה לא ספר של מצוות, זה ספר של שורשי הבריאה. כל המאורעות, הכל נמצא בתוך זה. לכן בחומש בראשית בסך הכל יש לנו שלוש מצוות. בפרשת בראשית פרו ורבו, זה המצווה הראשונה מהתורה. המצווה השנייה, באברהם אבינו לך לך, ברית מילה. המצווה השלישית זה גיד אנשי, איסור גיד אנשי במעשה של יעקב אבינו. ובזה אין לנו יותר, נעשה כל החומש, אין לנו יותר מצוות בבראשית. לעומת כמה מאות מצוות בשמות, בפרשת בספר שמות. לכן חז"ל והרבה צדיקים כתבו על העניין הזה שבראשית, חומש בראשית זה סיפור, זה נקרא שורש הבריאה. מה הכוונה שורש הבריאה? לכל דבר שנעשה יש תוכנית איך זה אמור לעשות. זה מה שכתוב, כולם בחוכמה עשית. החוכמה שמנהיגה את העולם היא רמוזה בתוך חומש בראשית. ובפרט הסיפור של השבטים ושל יהודה. שמה זה כבר מתחיל עוד יותר להתגלות ולהתפשט העניין של מאורעות נשמות ישראל. נראה כמה נקודות מהפרשה שקשורות הדבר הראשון, הנקודה הראשונה זה מה שכתוב, והיגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני דבר נא עבדך דבר באוזני אדוני ואל יחר אפך בעבדך כי כמוך כפרעה. אנחנו את הסיפור באופן כללי אנחנו יודעים, יוסף עשה פה בעצם מהלך שלם. בהמשך אנחנו נראה מה הייתה כוונתו של יוסף, מדוע בעצם יוסף משחק את כל המציאות הזאת, מדוע הוא מעליל עליהם מעלילות, מצייר אותם, והם היו בלחצים עצומים השבטים בכל המהלך שיוסף עשה איתם, עד שהגיע שלב שיהודה כבר בגלל, ויוסף שאל אותו, למה אתה מדבר מכל אחיך? הוא אמר לו, כי ערב עבדך לנער. ידוע שיעקב אבינו לא רצה לתת, יוסף ביקש בפעם הראשונה, הוא ביקש שיביאו את בנימין. יעקב אבינו פחד לתת את בנימין, עד שהיה כבד הרעב בארץ, ואז הוא אמר, יהודה אמר לו, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, אני ערב להביא לך את בנימין. על זה חז"ל אומרים שאף על פי שהוא כן יחזיר את בנימין, אבל שצדיקים עושים תנאי, הם צריכים לשלם ולתקן את, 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 את מה שהם אמרו, אפילו אם זה יתקיים. לכן זה, אצל צדיקים זה לא פשוט להגיד איזושהי הבטחה, אפילו אם הם קיימו את ההבטחה הם צריכים לשלם על זה. ולכן כתוב שיש איזו בחינה שהיה חסרון אצל יהודה ברוחניות. אנחנו לא מבינים מה הכוונה, כי חז"ל אומרים שהוא לא יכול להיכנס לישיבה של מעלה עד שמשה רבנו יתפלל עליו. כשמשה רבנו יתפלל עליו אז הוא כביכול הביא אותו לתיקון השלם שלו. אז זה הרבה שנים, מכאן זה 210 שנים עד שמשה רבנו, עד שהייתה יציאת מצרים ומשה רבנו יתפלל, למעשה 250 שנה, כי הוא יתפלל בסוף ה-40 שנה. הוא לקח ערבות, לכן יהודה הוא נקרא מלך. מה הכוונה הוא מלך? אף על פי שהוא לא הבכור, המלוכה, הם הרגישו שבעצם המלוכה והבכורה, ההנהגה שייכת ליהודה. זה היה באופן טבעי אצל השבטים, הם הרגישו את זה. שיש לאדם, יש אישיות כזאת, אז זה משודר הדבר הזה, שיהודה היה המלך. בשעה שיוסף העליל את העלילה על בנימין, שהוא גנב לו את הגביע, הוא אמר, מי שגנב לי את הגביע, הוא יהיה עבד. למעשה פה, עד עכשיו, השבטים קיבלו מיוסף הרבה צמצומים, ביזיונות וטענות, אבל הם שתקו. למה הם שתקו? הם הבינו, האחים הבינו, שזה בעבור מכירת יוסף. הם לא ידעו שזה יוסף.
הם ראו מלך במצרים, משנה למלך במצרים, אבל הם לא ידעו שזה, הם לא ידעו מי הוא, הם לא הכירו אותו, אבל הם הבינו שמשמיים מצערים אותם על עצם מכירת יוסף. הם הבינו את הנקודה הזאת, האחים. אבל ברגע שיוסף העליל את זה על בנימין, פה הם אמרו, הרי בנימין לא היה במכירה. אם בנימין לא היה במכירה, אז כל המהלך זה לא קשור למכירת יוסף. לכן יהודה פה עד כאן. במדרש מובא בעריכות, במדרש רבה על התחלת הפרשה, מובא בעריכות מה שיהודה עשה. להשבטים היה כוחות לא רגילים. הם לא, זה, היה להם כוחות, מהבחינה, מהמציאות הרוחנית שלהם, היה להם כוחות רוחניים מאוד גדולים. ויהודה ניגש לפייס את יוסף, אבל תוך כדי זה הוא גם מאיים עליו. אמר לו, תשמע, אז יוסף התחיל קצת להקנית את יהודה, ככה זה מובא במדרש, התחיל להקנית אותו, הוא אמר לו, אני ערב לנער. אז הוא אמר לו, אבל הרי אני קראתי, ראיתי בגביע שלי, שהיה לו אח, אתה היית ערב גם על אח שלו? גם על אח שלו היית ערב? אז יהודה פה כבר התחיל, איך שאנחנו אומרים, הדמים התחילו לעלות על הראש, ואז המדרש אומר שכשיהודה היה מתרגז, הייתה לו שערה בחזה, והמדרש אומר שהיו לו 5 מלבושים. השערה הייתה מזדקפת, היא קרה את כל הבגדים, השערה. אבל יוסף לא התפעל, המשיך להקנית אותו, עד שהוא צעק צעקה. כתוב ששתי שווקים התמוטטו מהצעקה של יהודה. יוסף אמר, רמז למנשה, היה שם אבן גדולה. אמר לו, רמז לו שישבור את האבן, נתן לו ביתה והוא שבר את האבן. פה האחים, המדרש אומר שהאחים התחילו קצת להתבלבל. מה, כזה כוח זה רק מבית אבא, ככה זה מובא. רק לנו יש כזה כוח. ויהודה אמר ליוסף, הוא לא אמר ליוסף, הוא אמר את זה לאחים שלו. הוא אמר לאחים שלו, תספרו כמה שווקים, אז רובעים. יש פה בעיר הזאת. אז הם אמרו לו 12. אז הוא אמר להם, 3 אני לוקח, אני מחריב 3, ואתם כל אחד מחריב רובע אחד פה. כשיוסף ראה את זה, אז הוא כבר הבין, ולא יכול יוסף להתאפק, והתוודה אליו. יוסף הבין שאם עכשיו הוא לא מתגלה, אם הוא לא מתגלה עכשיו, הולך להיות פה חורבן. אומר המדרש, שהוא ידע שלא יהיה לזה תיקון. יוסף ידע שישלם את הטענה של המכירה, ידע שזה דין קשה מאוד מאוד, המכירה הזה היה דין קשה מאוד מאוד על עם ישראל, שכתוב בספרים הקדושים שאנחנו משלמים את זה עד ביאת משיח צדקנו, את עוון מכירת יוסף. ויוסף ידע שאם הם יחריבו גם את מצרים, כבר לא יוכלו לתקן את זה. לכן הוא היה חייב להתגלות אליהם, כדי למנוע את הדבר הזה. זה בפשטות הסיפור. מה שכתוב בעומק הדבר, והיגש אליו יהודה, המדרש מתחיל ואומר, מביא פסוק מספר תהילים, הנה המלכים נועדו עברו יחדיו. המלכים שנועדו, מי זה המלכים? יהודה ויוסף. יוסף מלך במצרים, יהודה מלך על השבטים, הוא מנהיג את השבטים, נועדו, עברו יחדיו, כולם נבהלו. אחד הפירושים של עברו זה שמלשון עברה וכעס, נבהלו מעוצמת הבירור שנעשה פה. כל מי שהיה שם נבהל מהפגישה של יהודה ויוסף. רבנו הארי ורבי נתן מביא את המהלך, הוא מסביר שיש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. כמו שאמרנו, שסיפורי בראשית זה הכל שורשים. שורשים לכל המציאות שעם ישראל הולך, עובר כל הדורות. יהודה הוא מלך ויוסף הוא מלך. יהודה זה למעשה, המלכות של יהודה זה משיח בן דוד, והמלכות של יוסף זה משיח בן יוסף. נפגשו פה תרי משיחין. הכוונה, הכוחות הרוחניים של המשיחים נפגשו, וזה מה שיצר בעצם את כל האימות הגדול. האימות הרי הוא מתלבש בסיפור, סיפור שהיה אמיתי. הוא שם את הגביע אצל בנימין והוא מאשים את בנימין. אבל לכל סיפור יש שורש רוחני מאוד מאוד עליון. לכל מעשה ומעשה בעולמנו, בפרט אצל אנשים גדולים כל כך. היה פה מפגש למעשה של שתי מלכים, שני משיחים. למעשה יש פה שאלה, כדי להבין קצת את עומק הדבר, יש פה שאלה. למה בכלל יש שני מלכים ולמה בכלל יש שני משיחים? מה הסיבה? הרי בסופו של דבר,
מלך זה אחד, המלוכה היא שייכת למלך אחד, אנחנו לא שמענו שיש איזה מדינה שיש לה שני מלכים. למה בעצם יש את המושג של שתי משיחין ושתי מלכים? יש בזה יסודות מאוד מאוד עמוקים. מלך בעם ישראל, מלך שהוא מצד הקדושה, למעשה הוא מגלה סדר הנהגה שלם. הצדיקים הם נקראים מרכבה להנהגה של הקדוש ברוך הוא. ככל שהצדיקים היו יותר גדולים, הם מגלים את השכינה, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם. בפרט יוסף ויהודה ושתי המשיחים מגלים סדר הנהגה שלם. ההנהגה של יוסף, או של משיח בן יוסף, היא סותרת את ההנהגה של יהודה. המפגש פה, שורשו למעלה למעלה בעולמות, זה בעצם המחלוקת שיש בין שתי המלכים, כאשר שניהם אמת. זאת אומרת, יוסף מגלה סדר הנהגה שלם, ויהודה מגלה סדר הנהגה שלם. והמשיחים, כל אחד מגלה, זה שתי סדרי הנהגה שחייבים להיות. חייבים להיות. רק מה הקושי הגדול, איך עושים שלום בין שתי הסדרי הנהגה האלה. השלום, לעשות את השלום בין שתי סדרי הנהגה, זה הקושי הגדול בכל המהלך הזה. וזה נמשך משורשים רוחניים מאוד מאוד עליונים, אבל העיקר, איך זה מתבטא, איך זה מתגלה אצלנו, במציאות שלנו. כי בעצם כל מה שקורה למעלה, זה מתגלה בתוכנו. איך המחלוקת של שתי ההנהגות האלה, איך הם מתגלים אצל כל אחד מאיתנו. כדי להבין את זה, אנחנו צריכים לדעת למדוע בעצם, או יותר מדויק זה, מה ההנהגה של משיח בן יוסף מגלה, ומה ההנהגה של משיח בן דוד מגלה בעולם. ויש לנו עבודה בין אצל בבחינה הזאת ובין בבחינה הזאת. משיח בן יוסף, זה יוסף, יוסף הוא נקרא מרכבה למידת היסוד. מה זה מידת היסוד? בדרך כלל, בכל הספרים אנחנו רואים תמיד שמידת היסוד מתקשרת עם העניין של תיקון הברית. תיקון התאווה הידועה, המלחמה שיש לנו בעולם הזה בתאווה הידועה. אבל בצורה יותר רחבה, למעשה, העניין של המלחמה בתאווה הידועה, זה למעשה המסירות נפש והמאמץ והעבודה שאנחנו צריכים לגלות בעולם. זאת אומרת, כל דבר שאדם רוצה לעשות בעולם שלנו, הוא חייב להתאמץ. מכיוון שיש מציאות של יצר רע בעולם, והיצר רע לא מקל עלינו, לכן אין דבר שאנחנו לא צריכים להתאמץ כנגדו. בפרט, גם בגשמיות, כי גם הגשמיות היא בעצם השלכה של הרוחניות. אבל כל שכן שזה ברוחניות. זאת אומרת, אם לאדם יש מידת הכעס, אז כדי ללחם עם זה, אז זה לא קל. אדם יש לו מלחמה כנגד מידת הכעס. יש מצווה בתורה, זה אחד מהתרי"ג מצוות, זה לא מעלה בחסידות. שמירת עיניים זה לא מעלה בחסידות. זה מצווה מהתורה, ולא תטור, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אבל כולנו יודעים כמה זה קשה השמירת עיניים. זה כמו שמישהו הולכים ברחוב, מישהו בא ומרים לנו את הראש ופותח לנו את העיניים, כן רוצים, לא רוצים, זה מלחמה. בוודאי שכדי להשתדל לתקן את עצמנו, אנחנו צריכים עבודה, אנחנו צריכים מסירות נפש. אי אפשר בלי עבודה ובלי מסירות נפש להתקדם בעולם. באמת, זה מושלך גם זה בא לידי ביטוי גם בגשמיות. גם בגשמיות. אדם רוצה לפתוח עסק, הוא צריך לעבוד קשה. כל דבר שאדם רוצה לעשות בעולם, זה עבודה. יוסף הוא שורש העבודה, הוא שורש המסירות נפש. מה הכוונה שיוסף הוא שורש המסירות נפש? באמת, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. בלי סייעת הדשמיה אנחנו לא יכולים שום דבר. הצדיקים בעבודתם ממשיכים לנו את הסייעת הדשמיה. זה מה שרבנו הרי מאוד מעריך בנקודה הזאת. המדרש אומר, מדרש רבה שיר השירים אומר, 250 שנה לא היה יהודי שפגם עם גויה 250 שנה. עד מתי? עד הסיפור של בנות מואב ובנות מדיין, שהיה ערב הכניסה לארץ ישראל. זה היה כמה חודשים שנכנסו. זה 250 שנה. מירידת יעקב למצרים, עד שהם יצאו, זה 210 שנה, עוד 40 שנה במדבר, עם שלם, ובפרט שהיו עם של עבדים, ובאיזה מקום, אחד המקומות הכי טמאים בעולם, מצרים הייתה, זה מאוד מאוד לא טבעי שלא יהיה שום כישלון.
אומר המדרש, כל זה בא מכוח יוסף הצדיק. יוסף בעצם שמר על עם ישראל 250 שנה בנקודה הזאת. אז לכן השורש של המסירות נפש, שיהיה לנו כוח להילחם כנגד העץ הרע, השורש שלו זה יוסף הצדיק. זה עד ביאת משיח צדקנו אנחנו מקבלים כוח. כמובן שבמשך הדורות היו עוד צדיקים שעשו מסירות נפש גדולה מאוד בנקודה הזאת, ומהמסירות נפש שלהם אנחנו, יש לנו את הכוח להילחם. אחרת לא, אחרת אין לנו כוח להילחם. היצע רע בעולם הזה יותר מדי חזק, יותר מדי קשה לי להתמודד איתו, אבל יש לנו סיוע, הכל זה בזכות המסירות נפש של יוסף הצדיק, והצדיקים שמבחינת היסוד. יש שבע מידות כלליות, שזה השבע ספירות, חסד, גבורה, תפארת וכולי, ולכל אחד מהספירות האלה, כל אחד זה מידות רוחניות, כגון מידת החסד, זה לעשות חסד, לתת לזולת, לוותר לזולת וכן הלאה. אז השורש, כמו שאנחנו יודעים, זה אברהם אבינו וכן הלאה. ביסוד, השורש של היסוד זה יוסף הצדיק, אבל הכוח שלו נמשך עם הצדיקים במשך הדורות, שהם כל פעם ממשיכים ומורידים את זה אלינו. זה מתחיל מיוסף וזה נמשך במשך כל הדורות. לכן יוסף זה, השורש של היוסף זה מסירות נפש. אז זה מידה אחת וזה סדר ההנהגה, ומדי פעם בפעם אנחנו נמצאים בתוך ההנהגה הזאת. כלומר, דורשים מאיתנו את המסירות נפש הזאת. דוד, יהודה, דוד, משיח בן דוד, זה מידה הפוכה לגמרי. העבודה של דוד זה למעשה העבודה של להכיר שאין לי כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש מצבים שאנחנו יכולים לעבוד אותו, ואז אנחנו חייבים לעבוד אותו, ויש מצבים שאנחנו באמת לא יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לכל מיני מציאויות בחיים שלנו, שאנחנו לא יכולים. יש פה מציאות יותר חזקה מאיתנו. היא נקפת אלינו בכל מיני דרכים שטוענים כנגד הדתיים, חרדים, שאנחנו עושים כפייה דתית, הם לא מבינים מה זה באמת כפייה דתית. כפייה דתית באמת זה שהקדוש ברוך הוא כופה עלינו מציאויות מסוימות. ולא ישנה מה שנעשה זה כפייה דתית. זה הכפייה דתית האמיתית. כופים על בן אדם להיות במציאות מסוימת. לא יעזור שום דבר במציאות הזאת. כשכופים על האדם מהלך מסוים, וזה גזרה, הבן איש חי כותב שזה מבריאת העולם. מבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כבר נקבעה הכפייה הדתית לכל יהודי עד שיבוא משיח צדקנו. זה מה שעובר עלינו זה כבר נקבע. עכשיו, כשאנחנו נמצאים בתוך המציאות הזאת, ועכשיו יש פה משהו, מציאות יותר חזקה מאיתנו. זה יכול להיות בכל מיני אופנים. זה יכול להיות פתאום שאדם חלש באיזה נקודה, או שעובר עליו איזה צמצום, הסתרה, ביזיון עובר על האדם. ואחד המקומות הכי קשים לברר את זה, שלאדם יש יצרה שיותר חזק ממנו. והוא רואה, אני מנסה להתמודד איתו. זה יכול להיות במידות, יכול להיות בתאוות, בכל מיני בחינות. אדם מנסה, והוא רואה שהוא לא יכול, הוא לא מסוגל להתמודד עם זה. הוא מנסה עוד פעם ועוד פעם, הוא לא מבטר, הוא לא בא למקום הזה בהפקרות. לא מדובר באדם שלא מחפש הפקרות, הוא באמת רוצה את נקודת האמת, והוא מנסה הרבה פעמים, והוא לא יכול. בשלב מסוים, כשאדם לא יכול, פה מתחיל בעצם הניסיון, וזה הניסיון של יהודה, דוד ומשיח בן דוד. מה הניסיון בעצם? ברגע שאדם מכיר את האמת, ואומר, באמת, השם זה אמת, התורה זה אמת, הצדיקים, ולעשות רצונו זה האמת. והוא מגיע למצב שהוא לא יכול. עכשיו, זה יכול להיות מכל מיני סיבות. זה יכול להיות פתאום בגלל צמצום בפרנסה, הוא כל כך טרוד בזה, מונע ממנו עכשיו לעסוק בעבודת השם שהוא רוצה לעסוק בזה. יכול להיות מניעות מהחברה, מהסביבה שלו, אולי מהבית או מהחברים וכן הלאה. וכמו שאמרנו, הכי קשה זה שזה מניעות מתוך האדם עצמו. האדם אומר, אני יודע, זה האמת, זה מה שאני רוצה לעשות, ואני לא יכול לעשות את זה. פה, אחרי שהאדם מתחיל קצת להיכנס לתוך המהלך הזה, פה מתחיל הניסיון של האדם. ומה הניסיון של האדם? לא לחוס על הקדוש ברוך הוא. באמת, להיכנע לקדוש ברוך הוא בתוך המציאות הזאת, ולא לבוא לנקודה של מרד. המרד זה שאדם לא מסכים עם ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו. כל הניסיון של דוד זה הנקודה הזאת. זה להפוך את המרד כנגד הקדוש ברוך הוא, יש לשון בביאור הליקוטים, ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת ללמד זכות?
אם כך עובר עליי, וזה מה שהקדוש ברוך הוא עושה לי, אז הוא יודע קצת יותר טוב ממני. וזה מה שאני צריך לעבור. זה בדיוק המציאות שאני צריך לעבור. ואז לבקש ממנו, אם זה מקום לא נעים, ואדם לא יכול לסבול את זה, אז מותר לבקש מהקדוש ברוך הוא שימתיק את זה, שישנה את זה, שיפור את זה לטובה. אבל מאוד מאוד חשוב, לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. אחד התיקונים הכי גדולים שלנו, זה לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. ולא לחשוב שאין לנו כעסים, יש לנו כעסים. אנחנו לא מסכימים איתו, לא תמיד אנחנו מסכימים איתו. וכמו שהזכרנו בעבר, כמה פעמים הזכרנו את הנקודה הזאת, הרב דסר כותב במכתב אליהו, שבדורות שלנו לא חושפים לפנינו, לא חושפים בתוכנו, את האימות הישיר שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא. מה עושים? מגלגלים את הכעס פה בעולם הזה. אז הבעל כועס על האישה, האישה כועסת על הבעל. אם הם בסדר, אז בדרך כלל שניהם כועסים על אחד הילדים, או על יותר מאחד מהילדים. אם הילדים בסדר, אז יש בעיה עם השכנים, עם ההורים, הדודה לא בסדר. וברוך השם, יש 7 מיליארד אנשים בכדור הארץ, תמיד נמצא כבר על מי להשליך את הכעס. זה, למשל, לדוגמה, פוטין תמיד אפשר לזרוק עליו את כל הכעסים. הוא אף פעם לא בסדר. מי שלא מכיר את החיים שלו, את המהלכים שלו, אז שידע באופן כללי, שכשאין לו על מי לכעוס, אז שישליך את כל הכעסים שלו על פוטין. זה אפשר גם להשליך. המלך, זה אפשר להשליך את הכעסים. אז הרב דסר אומר, שבאמת יש מקום בנפש, שאם היו פותחים לנו את המקום הזה, אנחנו לא יודעים כמה הוא עוצמתי בוויכוח עם הקדוש ברוך הוא. הוא מאוד מאוד עוצמתי. אנחנו פשוט לא מבררים את הרובד העמוק הזה. זה חסכו מאיתנו את הדבר הזה. זה הדורות הראשונים, דורות הראשונים זה הכוונה עד שבנו את בית המקדש השני. זה נקרא הדורות הראשונים. שם היה להם עבודה בנקודה הזאת. שם הם היו, כשהם היו כועסים, היה ברור להם על מי הם כועסים, וזה היה מאוד מאוד עוצמתי. והם היו עושים דברים מאוד חריפים. היו יכולים לעשות בחינות של מרד מאוד חריפות, ולא היו יכולים לשלוט על זה. זה היה מאוד עוצמתי. זה העבודה, העבודה של דוד, זה נקרא העבודה של דוד, זה להפוך, זה העבודה יותר פנימית, זה עבודה יותר בנפש, להפוך את כל הכעסים להכנעה. מה זה, מה הכוונה להפוך את זה להכנעה? הכוונת הדברים זה להיכנס לתוך מחשבה, לתוך התבוננות. אם הקדוש ברוך הוא עשה לי את זה, אז הוא יודע בדיוק מה שאני צריך לעבור. הוא יודע את התיקון שלי. לכן העניין הזה זה נקרא גם בספרים בירור של לאה ורחל. יש תיקון לאה, יש תיקון רחל, זה תיקון חצות, זה תיקון השכינה. לאה ורחל הם כמובן מרמזות למרכבה לשכינה, ויש שתי בחינות בשכינה. כשאנחנו רואים את זה הרבה בספרים הקדושים, זה לאה ורחל. וכל העבודה שלנו, הרב ברלנד שליטה הרבה הרבה מזכיר את זה, שכל העבודה שלנו זה ייחוד של לאה ורחל. כי רחל זה בחינת יוסף, זה הגילוי של עבודת יוסף, זה העבודה החיצונית. זה העבודה החיצונית שלנו בעולם הזה, זה המעשה. לאה זה הפנימיות, זה לגלות את האור הפנימי. עכשיו מאוד קשה דרך המעשים לגלות את האור הפנימי. לכן אנחנו צריכים לעשות את זה גם בלי שאנחנו מגלים. שלעתיד לבוא יהיה ייחוד לאה ורחל, מה המשמעות של ייחוד לאה ורחל? כשאדם יניח תפילין הוא ירגיש אור אין סוף. עכשיו לא מרגישים אור אין סוף שאנחנו מניחים תפילין. כשאדם מתעטף בטלית, אז הוא יראה את כל העולמות, עכשיו עוטפים אותו. זה אור המקיפים. אז הוא יראה ממש, הוא ירגיש את זה, יחווה ממש כפשוטו את האור מאיר עליו. עכשיו אנחנו בפירוד, אז אנחנו לא מרגישים את זה, אז אנחנו צריכים לעשות את זה לפעמים בסדר, כי השם ציווה עלינו. זה הפירוד בין לאה ורחל. הבחינה של יוסף זה לעשות את המעשים, הבחינה של דוד זה להאיר את האור. להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הנשמה שלנו. בתוך הלב שלנו, להרגיש אהבת השם, להרגיש יראת השם, זה נקרא עבודה של דוד. מה המונע של זה? זה האי הסכמה הפנימית עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כשיש לנו מרד כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לכן אנחנו לא מרגישים את האור. שלא לחשוב, אין סיבות אחרות. זה לא בגלל השכנים, זה לא בגלל ההורים, לא בגלל האישה, לא בגלל הילדים. זה בגלל שאין לנו את התיקון, הנפש הפנימי, שזה, השורש של זה זה דוד, זה נקרא שדוד הוא מרכבה למידת המלכות, אין לנו את התיקון הפנימי, לכן אנחנו לא מרגישים את אור השם מאיר לנו בתוך הלב.
המפגש הכי קשה זה בין המסירות נפש ובין הביטול וההכנעה לקדוש ברוך הוא. מדוע? כי זה סותר זה את זה. יש בזה סתירה. מסירות נפש, מה היא אומרת בעצם? כל המושג של מסירות נפש, מה היא אומרת? עליך מוטל העבודה. אתה צריך לעבוד, אתה צריך לעשות מסירות נפש. כשאנחנו עוברים מיוסף לדוד, בהנהגה, עוברים מיוסף לדוד, בדוד זה לא מוטל עליי כלום, רק להיכנע לקדוש ברוך הוא. זה סותר את העניין של יוסף, וכמה התמודדויות נפשיות יש לנו בתוכנו בין שתי הבחינות האלה. כי אם יש לאדם 4-5 ימים שהוא בבחינת יוסף והכל הולך לו טוב, והוא קם בבוקר ברוך השם ומתפלל בנץ ומרגיש אורות של רבי שמעון בר יוחאי והיה במקווה לפני זה, אחרי 4-5 ימים מעבירים אותו עכשיו לדוד. מה זה להעביר לדוד? שבשמונה אתה תשכב במיטה ואתה לא יכול לקום, כי מישהו שם עליך את היד ולא נותן לך לקום מהמיטה. ואז האדם מתחיל לכעוס, להקפיד, שוב, מה השורש של הקדוש ברוך הוא? פה להגיע להסכמה, שעכשיו הקדוש ברוך הוא שם עליי את היד, והוא לא נותן לי לקום מהמיטה, וכן הלאה, הכל זה... גם לחתור. כאילו פה זה לא להניח תפילין, זה... נגמר לי 20. באמת, אתה... ברוך אתה, אתה נלך על אשר כל נהיה בדבר. הבן ישחי כותב, זה לא רק הבן ישחי. כאילו שהשם אומר לנו לחתור. לא, הוא לא אומר לנו לחתור, הוא אומר לנו לא לחתור, ונורא עלילה על בני אדם, מסובב סיבובים, שכן, באמת יש גם, תראה, פה מסוכן, לא מסוכן, רגיש. צריך להתבונן בזה בצורה מאוד מאוד זהירה. אם את השאלה, אם יש כזאת הנהגה, הבן ישחי כותב, בן ירדל, במסכת שבת, בדף פיתת עמוד ב', אומר לכל אדם יש חטאים שנגזרו עליו בששת ימי בראשית. כך אומר הבן ישחי. אז זה ודאי שהוא צודק גם, הבן ישחי. הוא יודע מה שהוא אומר. לא חולק עליו. הוא נולד ככה, ההורים האלה, לא. האמת שמה שאנחנו אמרנו זה יותר חריף ממה שאתה אומר. אתה אמרת שם מדין של תינוק שנשבע. זה ודאי. תינוק שנשבע זה פשוט לראות שזה באמת, אתה צודק, זה משמיים. אתה צודק. אבל באמת יש אפילו לא תינוק שנשבע. שאדם באמת יודע ולא רוצה, ועושים עליו כפייה דתית בזה. עכשיו למה אנחנו אומרים שזה צריך להגיד את זה בזהירות, כדי שזה לא יוליד בתוכנו איזה מקום של היתר. אתה יודע, מחר בבוקר יש ניסיון שאנחנו כן יכולים לעמוד בו, ואז בן אדם יגיד, רגע, הוא רק ייכנס למחשבה, אולי זה מששת ימי בראשית. אז מה הוא יגיד? השם, תודה. תודה שגזרת עליי את זה בששת ימי בראשית. לכן רבי נתן אומר ככה, רבי נתן עשה פה סדר להלכה למעשה. לפני הניסיון, זה לא מששת ימי בראשית. זה מהניסיונות שלא מששת ימי בראשית. אני צריך לעשות הכל. אומר רבי נתן, אחרי זה, זה כן, זה מששת ימי בראשית. אדם מיד יתחרט, יעשה תשובה, וזהו, לא להיכנס לרגשות אשמה, הכוונה. באמת, רגע, שיעשה. באמת, זה מקום מאוד מאוד רגיש וזהיר. אנחנו צריכים לדעת איך להשתמש בזה נכון. ודאי שאנחנו תמיד צריכים לעשות את כל ההשתדלות שלנו שלא להיכשל. תמיד אנחנו צריכים לעשות כל זה. אחרי שנכשלנו צריך לעשות תשובה, אבל בלי רגשות אשמה. זה למעשה הקיצור שולחן ערוך של הנקודה הזאת. זה רבי נתן מסכם את זה. לפני הניסיון, זה אנחנו יוסף. עושים כל מה שאדם יכול לעשות מבחינת יוסף. אחרי זה, זה דוד. אחרי זה לעשות תשובה, אבל לא להיכנס עכשיו לתסכולים ולרגשות אשמה שהם רק מפילים את האדם. וזה, רגע, שנייה. לא, אתה מפריע. רגע, באמת עכשיו זה מפריע. הוא הפריע עכשיו. אני שמתי לב. אבל היה חשוב לי שתעיר לי, כי אני לא שמתי לב מי דיבר בדיוק. אבל זה קוטע את ה... למעשה, בעומק הדבר יש פה את המושג של דרך התשובה, כי גם זה צריך לברר מהי בעצם, איך עושים באמת תשובה. תשובה זה חרטה
ולא רגשות אשמה. זאת אומרת, אדם מתחרט על איפה שהוא היה. והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה להיות שם יותר, ואני מבקש לך את הסיוע שלך שאני לא אהיה שם. רגשות אשמה זה בעצם החלישות הנפש הכי גדולה שיכול להיות. בן אדם שיעשה תשובה עם רגשות אשמה, כמו שאתם התחלתם להגיד, זה מובטח לו, לפי עוצמת הרגשות אשמה, זה בערך עוד 300 חטאים. אדם שיש לו רגשות אשמה, זה מחליש את כוח הנפש, זה מחליש את כוח הנפש. לכן הרגשות אשמה זה לא תשובה. זה הצעת היצר הרע לעשות תשובה. התשובה זה בעצם שאדם מתחרט על המקום שהוא היה. עכשיו בואו נחדור לזה עוד יותר לעומק. מה זה החרטה גם? על מה להתחרט בדיוק? בפרט שאמרתם נקודה נכונה. הרי בדור שלנו רוב החטאים, ברוך השם, רוב החטאים זה בכלל מדין של תינוק שנשבע. בכלל בן אדם ידע מה הוא עשה. הוא ידע. רק מה הוא חשב שזה? מצווה מהתורה. הרי מה זה החינוך של התרבות החינוך של התרבות המערבית היא זה לחטוא עם יראת שמיים. מה הכוונה? מחנכים את, היום את הדור שלנו, בכלל, אני חושב שהתפתח המדיה, ברוך השם, התפתחות הטכנולוגיה והקדמה, הדור המודרני, זה מגיל 3 מתחילים להכניס לאדם, אם יהיה איזה תאווה שתוכל להשיג אותה, ואתה תתרשל בלהשיג אותה, אתה תיתן את הדין על זה. לכן רודפים במסירות נפש אחרי תאוות. כי מפחדים שיאנשו, אולי אני אגיד איזה תאווה. זה כלומר, אני מחדד את הנקודה של תינוק שנשבע. החרטה היא, מה מהות החרטה? החרטה היא שזה לא המקום האמיתי שלי. אני נשמה אלוקית. כל יהודי צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, אני נשמה אלוקית, חלק אלוקה ממעל. המקום האמיתי שלי זה לא להיות בתוך תאוות ודמיונות של העולם הזה. זה המהות של החרטה. אני מצטער על זה שאני צריך הייתי לעבור מקומות כאלה. כשאדם, החרטה של האדם היא בבחינה הזאת, משמיים עוזרים לאדם. זה המהות של התשובה. למעשה, התשובה זה לא אם הקדוש ברוך הוא הביא אותי למקום הזה, או אני הבאתי את עצמי. זה לא משנה כל כך. בין אם אני עשיתי את זה, בין אם משמיים הוביל אותי. עצם העובדה שהייתי במקום כזה, זה כל כך מנוגד. זה כמו בן מלך, שכל המקום האמיתי שלו והחינוך שלו והשורש שלו זה להיות בארמון המלוכה, עם נימוסי מלוכה, עם כל מה שקשור לעניין של מלך, ושלחו אותו עכשיו לגרוף ביבים עם צועה ורפש ולכלוך. אז אם לוקחים בן מלך, ישלחו אותו לכזה מקום, מה הוא ירגיש כלפי זה? שזה הכי סותר את המהות שלו, את המקום שלו. נכון? אין דבר שיותר סותר את המקום שלו, של בן מלך. אנחנו צריכים להרגיש כלפי כל התאוות של העולם הזה, וכל הרצונות והדמיונות של העולם הזה, לא רק התאווה הידועה, גם כבוד וגאווה והרצון של ממון, זה הדבר שהכי סותר את הנשמה שלנו. כי הנשמה שלנו זה לרצות את הקדוש ברוך הוא. מה זה לרצות את הקדוש ברוך הוא? זה להרגיש את אור השם מאיר בתוכנו, אהבת השם, יראת השם. באמת, הגענו לנקודה הזאת, נגיד בזה עוד איזה נקודה. יש צדיקים שקוראים לכל ההתחברות של האדם עם המקום הזה, הסגידה לעגל הזהב. עגל הזהב זה מהות שלמה. זה מהות שלמה, שאדם מחובר, החיות שלו זה העולם הזה. זה הכבוד, הגאווה, הממון. התאוות של העולם הזה, בפרט התאווה הידועה וכן הלאה. כשאדם בעצם מקבל, צריך, הגיע למצב שהוא מקבל את החיות שלו מהמקומות האלה, זה נקרא סגידה לעגל הזהב. זה אדם ממש משתחווה. הוא רואה אדם מאוד מאוד עשיר, אם הוא לא משתחווה לו פיזית, אז לפחות נפשית הוא משתחווה לו. מתבטל אליו לגמרי. לכן לאנשים עשירים קוראים אלי ממון. זה לשון של אלילות, של עבודה זרה. באמת בנפש יש מקום שסוגד סוגד למקום הזה. המלכות השנייה של הקליפה זה התאווה הידועה, לכן יש מושג שנקרא המלכה. מלכת היופי, מלכת היופי, וכן כל הזה. אנחנו למעשה, כשאדם מחובר עם זה, אדם סוגד למקום הזה. ואז הנפש קשורה עם זה. עכשיו אנחנו כנראה,
אני לא אומר את זה בוודאות, כי אני לא נביא ולא בעל רוח הקודש, לא יודע, אבל איך שמה שנשמע ונראה בעולם, אנחנו בתהליך של נסירה. מה זה נסירה? זה לנסר את הנפש מהמקום הזה. וכל נסירה, המשמעותה זה שאדם מתנתק ממציאות מסוימת כדי לבוא למציאות חדשה. מה המציאות החדשה שאנחנו צריכים להגיע? המקום האמיתי שלנו. אנחנו בני מלכים, בני המלכות העליונה, שאור השכינה ישרה בתוכנו, שהחיות שלנו תהיה אהבת השם, עירת השם, התורה, השגות, הבנות, להיכנס בעומק התורה, ומשם נשאב ולשם נתחבר, שכל החיות שלנו תהיה שם. מה הבעיה? מה הבעיה הגדולה? שכרגע, לא משנה, כל אחד לפי בחינתו, עדיין יש לנו את הסגידה לעגל הזהב. הסגידה לעגל הזהב זה בעצם הרצון או הצורך וההתקשרות של האדם לקבל את החיות מפה, מהעולם הזה. בוא נחשוב, אדם, יש לו עכשיו אפשרות להיכנס לשיעור בגמרא, וזה שמסביר את הגמרא, הוא יודע להסביר את זה מאוד יפה. נבין את עמוד גמרא. עמוד גמרא, שעה וחצי יסביר לנו עמוד גמרא. או יש לו אפשרות לעשות עכשיו איזו עסקה שבפשטות מובטח לו, הוא איש עסקים, הוא יודע טוב את הזה, בין 500 אלף דולר להרוויח, הספק זה בין חצי מיליון למיליון דולר, הוא הולך להרוויח. לא משנה מה הוא יעשה עכשיו. בוא נשאל איפה האדם יותר מרגיש חיות והתעוררות. להיכנס לשיעור גמרא, להבין טוב את הדף גמרא, או להרוויח חצי מיליון דולר. כל אחד צריך רק לבדוק את עצמו, לא זה. לא... לא להסתכל על האחרים. אנחנו נסתכל בתוכנו מה אנחנו בעצם, מה יותר יחיה אותנו, מה יותר ייתן לנו ריגוש ויפעל בתוכנו. זה למעשה, זה הנקודה הזאת, זה נקרא ההתקשרות עם זה מה שרבנו קורא לזה המדמה. המדמה זה, מה שרבנו אומר, בירור המדמה זה לברר שהחיות של העולם הזה זה שקר והבל. זה שקר והבל. למה זה שקר והבל? תכניס לי עכשיו חצי מיליון דולר לבנק, אני מבטיח שזה, קודם כל יראו את זה. זה עובדה שאני יכול לקחת כרטיס אשראי וללכת לקנות דברים. מה הדמיון בזה? למה זה דמיוני? מה, עכשיו אני יכול לקנות איזה מכונית חדשה, מכונית שלי ישנה. ואני, אדרבה, אדם אומר, אני גם רוצה לנסוע איתה למצוות, למקומות טובים. למה זה נקרא מדמה? למה זה נקרא דמיון? הדבר הזה. כי באמת זה לא מוליד בתוך האדם עושר ושמחה ותיקון פנימי, זה לא רק שזה לא מוליד באדם, זה מרחיק את האדם. לכן זה דמיון. זה הנקודה שזה הדמיון. לא שאפשר לקנות בזה מכונית, אפשר לקנות במכונית. אבל מה זה ייתן לי המכונית? אדם אומר, מה זה? מה זאת אומרת? אני אסע יותר מהר לשדה, להתבודד. כן, אבל זה לא... זה לא פנימיות של הדבר, הנקודה הפנימית שאנחנו מחוברים באמת עם העולם הזה, ועדיין בלב שלנו אנחנו מרגישים שהעולם הזה מחיה אותנו. מה שרבנו קורא לבירור המדם הזה, שיתברר בתוכנו שהחיות, השמחה, התענוג, להיות בקרבת השם, זה פי אין סוף מכל דבר שבעולם הזה. אם זה צדיקים, מכל מיני כיוונים, גם רואים את זה בעולם, שיש עכשיו איזה תהליך, אולי, יכול להיות שאנחנו בתוך תהליך הגאולה, ואנחנו מקווים מאוד. אז אם גאולה, זה, אתם יודעים מה המשמעות הפנימית של גאולה? שיהודי יחיה מאור השם. אור השם יחיה אותו, ייתן לו את כל מה שהוא צריך, וזה פי אין סוף מהתענוגים הכי גדולים שיכולים להיות עכשיו. מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה לקדוש ברוך הוא לעשות מה שהוא רוצה? הוא ברגע שנייה, ברגע אחד הופך את כל העולמות. הוא רוצה שאנחנו נכין את עצמנו לקראת המקום הזה. זה נסירה. מה זה מושג הנסירה? מושג הנסירה זה מאוד כואב. למה זה כואב? זה כואב כי צריך להתנתק מההתחברות עם העגל הזהב. מה שעכשיו מוטל עלינו זה ליצוק לשם, להגיד שבע פעמים תיקון הכללי כל יום, אם אי אפשר, שיגיד ארבע, חמש, לא משנה. העניין של התפילה, העניין של ההתבודדות, העניין של הצעקה של הקדוש ברוך הוא, אני רוצה אותך, אני קשור, אני מחובר, אבל אני רוצה אותך, אני רוצה שזה יתגלה המקום הזה. יכול להיות שזה התהליך, יש כל מיני סימנים שאנחנו בתוך התהליך הזה. בדרך כלל, איך זה נעשה? למשל, היה, בדרך משל אני אומר את זה, היה יהודי שהוא כל יום חייב לאכול שתי סטייקים, בקר, 700 גרם כל אחד, יש לו
זה, או אשתו, שיש לו איזה מסעדה, שיודעים ביוק להכין את זה. עכשיו, לא תיתן לו את השתי סטייקים האלה, הוא נכנס לסיגאון, הוא מכור. זה, איך הוא למישהו שלא נותנים לו את המכרות שלו? קריז, זה הקריז, קריז זה שיגאון. הוא נכנס לשיגאון, הוא לא יכול, הוא מחובר עם זה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לסייע לאדם להתנתק מזה, אחד הדברים, אתה יודע מה הוא עושה? אחד הדברים, מה הוא עושה? ייתן לו מחלה בבטן, שברגע שנכנס לו קצת בשר לתוך הגוף הוא מקיא. בעצם זה סייעת הדשמיה. זה לא נעים, זה סייעת הדשמיה לא, אולי לא נעימה לאדם שהוא עובר את החוויה הזאת, אבל זה סייעת הדשמיה, למה? זה מנתק אותו. זאת אומרת, אותו מקום שאדם מחובר, אותו מקום שאדם מחובר מתהפך כנגד האדם. באמת זה סיוע. עכשיו, כל העולם זה, תשימו לב, כשמדברים עכשיו על כל העניין של הקורונה, עכשיו יש מוטציה של קורונה, ומי יודע מה, זה ממש מפחיד, איזה נגיף משתולל בעולם, זה ממש פחד פחדים מה שקורה. זה, אנחנו רואים, היה לפני 400 שנה, היה מגפה באירופה, נקראת המגפה השחורה. זה מגפה, אתם יודעים מה קרה שם? שליש מאירופה מתו. בתוך תקופה קצרה, שליש מאירופה מתו. וברוך השם, אין שום עלייה בכלל בתמותה. עכשיו, מה הקדוש ברוך הוא מחייך, יושב בשמיים משחק, השם ילעג למו. הקדוש ברוך הוא אומר, מה אתם אוהבים? קניונים? אין, אי אפשר לעשות, אסור ללכת לקניונים. זה בעיה, יש נגיף שמשתולל בקניונים. מה אתם אוהבים? מסעדות? זהו, אי אפשר ללכת למסעדות. שימו לב, סוגרים את מה שאנשים מחוברים, סוגרים. אז לפעמים אני מדבר עם אנשים, הם אומרים לי, אנחנו יודעים, אנחנו מאמינים, הכל יתוקן, הכל יחזור למקומו. אני אמרתי לו, ומה יהיה התיקון? שנוכל ללכת לקניונים, חופשי. חוץ לארץ, אדמו. כן, עכשיו, חוץ לארץ, בטח, זה, אנשים אומרים לי, אתה יודע איזה קשה לי שאני לא יכול לנסוע לחוץ לארץ? אני הייתי פעמיים בשנה, הייתי נוסע לארצות הברית, לדברים טובים, לא לדברים מקולקלים. אז סגרו לי את ה... מה זה? אותו דבר שאדם מחובר איתו, בדרך של עגל הזהב, שהוא מקבל חיות מגשמיות העולם ולא מרוחניות העולם, הוא נסגר. ובאמת עד עכשיו, אני מקווה שעד הסוף, זה יהיה ברחמים, זה רחמים גדולים, רק התבוננות נכונה על הדברים. הקדוש ברוך הוא סוגר לנו את העולם. ולפני כמה שבועות הזכרנו את זה, שיש מושג שגם מופיע בחז"ל, גם לא בחז"ל, שנקרא התרבות הפגנית. פגני זה נקרא כל עבודת האלילים, באופן כללי, כל סוגי העבודה זה נקרא התרבות הפגנית. ופגני זה בהיפוך אותיות נגיף. זה כל העניין של הנגיף, זה עכשיו לנתק אותנו מהעבודת אלילים שקורית. לכן, זה ודאי שזה עכשיו, מה שאנחנו אומרים זה פשט, זה כתוב אפילו בעיתון, אפילו נתניהו שמעתי שהוא מדבר על זה, שהם מתנתקים מהתרבות הפגנית. הם, להם יש כוונה להתחבר עוד יותר חזק לזה, אבל באמת זה המהלך. הנקודה היא, איפה הקושי הגדול? בלב שלנו. זה מקשה לנו לקבל את כל הסדרי הנהגות בלב. לכן, החז"ל אומרים, מהי העבודה שבלב? איזה היא העבודה שבלב? זוהי תפילה. צריך לדעת, אנחנו לא יודעים, יש פה איזשהו מהלך. מה שאנחנו יכולים לעשות, העבודה הפרטית שאנחנו יכולים לעשות, זה כל הזמן להתחבר יותר ויותר עם הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה מה שיכין את הלב שלנו לעבור את זה בצורה הכי, הכי קלה. התפילות, הם מכינים את האדם לקראת המהלכים האלה. בעזרת השם. בנקודה נוספת, כשיוסף ראה שכבר, שהוא לא יכול למתוח יותר את החבל, הוא לא יכול למתוח יותר את החבל עם האחים, הם הולכים להרוס את כל מצרים, והמדרש אומר שיוסף הבין שלא יהיה תיקון לזה, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו, בהתוודה יוסף אל אחיו. אז הוא מתוודה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין דבר נורא מאוד, דבר נורא מאוד. יוסף הרי עשה, בעצם הוא עכשיו הצדיק, מה הוא עשה? למה הוא התנהג ככה לאחים שלו? מהרגע שהוא פגש אותם, למה הוא התנהג? כי הוא ראה את האבון של המכירה.
הוא ראה שיש עליהם, יש כנגדם כתרוג מאוד גדול. הוא הוליך אותם שלב אחרי שלב, כדי שיעשו תשובה ויתקנו את האבון. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין דבר נורא מאוד על הפסוק הזה. הוא אומר, ולא יכול יוסף להתאפק, הוא ראה שהם כבר לא יכולים לעמוד בזה. הם הולכים לעשות טעויות, הם הולכים לעשות פה חורבנות. הגבורות מתעוררות, אי אפשר לעצור אותם. הוא אומר, אם האחים היו יכולים לסבול עוד קצת את הביזיון הזה, הוא היה מתקן אותם בתיקון שלם, והיה תיקון שלם לעוון מכירת יוסף. זאת אומרת, לא היה 10 הרוגי מלכות, וכמה גזרות עם ישראל עובר כל הדורות בגלל עוון מכירת יוסף, כי לא יכלו לסבול את הצער של התיקון הזה. כך אומר רבי צדוק הכהן מלובלין. וזה היה זמן קצר לפני התיקון השלם. הלימוד הגדול שלנו, מה שאנחנו לומדים מזה, זה כשאנחנו רואים שיש איזה ניסיון, איזה צער, איזה ביזיון שעובר עלינו, כמה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שיאיר לנו את נקודת האמת, איך להתנהג עם הדבר הזה. כי ברגע שאדם אומר, יש מצב שהאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לסבול את זה יותר, ממתיקים את זה. אבל מה זה המתקה? זה עדיין לא תוקן לגמרי. המתקה נותנים לו חודש הפסקה, והם מגלגלים עכשיו מהלך חדש, כדי שיתקן את זה. לפעמים, אם האדם יכול לסבול, וזה רק תפילה, זה רק על ידי להגיד לקדוש ברוך הוא, אורני השם דרכך, הלך בעמיתך, תעזור לי לעבור את המעבר הזה שאני צריך לעבור, כי יכול להיות שעוד קצת האדם יכול לסבול את זה, פה זה טיפול שורש, הוא יכול לתקן לגמרי את כל מה, כי אין כזה דבר שיש איזו הסתרה, צמצום או ביזיון על האדם, שזה לא בגלל, בשביל משהו, בשביל לתקן. הקדוש ברוך הוא לא עושה דין עם האדם, אם אין לו משהו לתקן. לכן מה, ולא יכול יוסף להתאפק, כמה צריך לסבול את הביזיון ואת הצער, ואי אפשר לעשות את זה רק על ידי ממש לברוח לקדוש ברוך הוא. זה בתפילה, בהתבודדות, זה בתיקון הכללי, כל מה שאדם יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי את הכוח, תן לי אתה את הכוח לסבול את הצער הזה, את הביזיון הזה. כי אם אדם יכול להיות שעכשיו יסבול משהו, ויתקן פה תיקון עצום ונורא בדבר הזה. אז זה לימוד גדול מאוד מהנקודה הזאת. עוד דבר, עוד נקודה אחת בפרשה, כאשר יוסף התגלה, הוא שלח ליעקב, בוא תרד למצרים, כי הם ידעו שיש את הגזרה הזאת, באמת יעקב אבינו פחד לרדת למצרים. למה הוא פחד לרדת למצרים? הוא פחד בגלל שהוא ידע שמצרים זה מקום של תומה נוראית, והוא הבין שעכשיו השבטים מתחילים להתרבות, הם ידעו כמו שכתוב, והפרו והרבו מאוד מאוד, הוא אמר, אנחנו הולכים להוליד עכשיו דורות שלמים במצרים, הוא פחד ממצרים. לפני שהוא נסע למצרים, לפני שהוא עצר בבאר שבע, וישא ישראל וכל אשר לו ובואו באר שבע, והסבח זבחים לאלוהי אביו יצחק וכולי. הוא למעשה עשה פה פעולה רוחנית מאוד גדולה. הוא רצה לדעת שבאמת כל הירידה זה מעט השם. אף על פי שהוא ראה את כל הסימנים, עם כל זה הוא פחד. הוא פחד, כי הוא אמר, אני הולך לרדת למקום מאוד מאוד תמה, אני מפחד מהמקום הזה. ופה אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לי, הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו בבאר שבע, ויאמר, אנוכי האל אלוהי אביך, אל תירא מרד המצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. אנוכי רד עמך מצרימה, ואנוכי עלך גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. אז הוא קיבל אישור מהקדוש ברוך הוא. כן, תירד למצרים, ואני אהיה איתך. אומר המדרש דבר נורא. המדרש אומר שהקדוש ברוך אמר ליעקב אבינו, תדע לך, שאם אתה לא תרד למצרים, תתעקש ולא תרד למצרים, ותישארו פה בארץ, לא יישאר מזערך, מצאצאיך, אפילו אחד שיאמין בי, שילר בדרכי. ואם תרדו למצרים, כמו שהוא אומר, אנוכי ירד עמך מצרים ואנוכי עלך. אני גם יעלה אותך ממצרים ואתם תקבלו את התורה. פה זה לא מובן. ארץ כנען אז, והאבות הם אלה שגילו את זה. זה מקום השכינה, זה ארמונו של מלך. ואילו מצרים זה ערוות הארץ. כמו שיוסף אמר לאחים, ערוות הארץ באתם לראות. כל עבודה זרה, הכישופים, התאומה, התאווה הידועה, זה היה מרכז העולם מצרים.
מה הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו? זה לא ברור. הוא אומר לקדוש, הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, מה הוא אומר לו? אם תישאר בתרקלינו של מלך, אם אתה תישאר בארמון המלוכה, אחד מצאצאיך לא יישאר בדרך השם. אבל אם תרד למקום הטומאה, הם יקבלו את התורה. איך זה יכול להיות? איזה הבנה יש פה בדבר הזה, שזה לכאורה זה קושייה גדולה, הדבר הזה. זה שמעתי לפני שנים, הרבה שנים שמעתי את זה מהרב עמר, הרב שלמה עמר, הייתי שכן שלו, שהייתי גר בבני ברק, אז שמעתי ממנו פירוש נפלא מאוד מאוד על הנקודה הזאת. הוא אמר שמובא בספרים, באמת יש לנו יצר רע בתוכנו. אם אנחנו, אם הקדוש ברוך הוא עוזר, והוא חושף לפנינו את היצר רע, וזה לא נעים, אדם נכנס למלחמה, פתאום הוא מגלה שיש לו יצר רע, יש לאדם את האפשרות של התיקון. אבל אם לא נחשף היצר הרע, אם אדם לא בא למקום של התמודדות עם היצר הרע, היצר הרע דרכו והנחש היה ערום מכל חיית השדה, בערמומיות, לאט לאט הוא מוריד את האדם, בלי שאדם שם לב עד שהוא מחיק אותו לגמרי מעבודת השם. לכן, אומר, הרב אמר, אז הביא פירוש על המדרש הזה, הוא אמר, אתם תרדו למצרים. במצרים יש את כל התאוות, יש את כל העבודה הזרה. גם בנשמות שלכם יש את זה, בפנימיות הנשמות שלכם יש את זה. כשאתם תבואו למצרים, המקום יגרום שיחשף בתוככם ויצאו בתוככם כל היצר הרע. ואז תוכלו להתמודד עם זה ולתקן עם זה. אבל אם תשארו פה בארץ ולא יש סיבה חיצונית שתעורר את היצר הרע שבתוככם, היצר הרע יעבוד אתכם בבחינת ערמומיות. מה הוא יעשה? לאט לאט הוא יוריד אתכם, לאט לאט. מה הוא יעשה? במקום שתרדו למקום של מצרים, אתם תתחילו לפתוח מסעדות סיניות עם הכשר של הבדץ בארץ כנען. ותגידו, מה, יש הכשר של הבדץ? יש גם זה, יש גם הפרדה. לא הפרדה מוחלטת. הכוונה, כל מי שירצה לשמור את העיניים, יהיו כיסאות עם הפנים לקיר. אתם לא תצטרכו לראות שום דבר. בסך הכל, רק שהמלצרית תבוא ותתן לכם את המנה, רק אז באותו רגע תוריד את העיניים. מה הבעיה? מכאן לא יישאר אחד שיעבוד אותי. מכאן לומדים יסוד מאוד גדול, שכל הירידה, ורב נתן כותב את זה, וזה הרבה מובא בספרים, שיש פה סודות מאוד גדולים בכל סודות העלייה והירידה. אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי הלכה גם עלו ויוסף ששית ידוע לעיניך. יש בזה המון סודות של התורה בכל המהלך של העלייה והירידה של האדם. וצריך לדעת, כל ירידה שמשמיים מסובבים לנו, יש לה מטרה מאוד טובה. מה המטרה הטובה? לגלות בעצם את היצר הרע החבוי בתוכנו. ואז האדם יכול לצעוק, האדם יכול להתפלל, האדם יכול להיכנס לעבודה בזה. אבל אם לא יראו לאדם את הדבר הזה שמתגלה על ידי הירידה למצרים, יש מצרים רוחנית נפשית, בתוכנו יש מצרים, בתוכנו, פתאום מגלים לאדם את היצר הרע שלו, לא להיכנס לך לישות הדעת. איך קרה שנפלתי? אם לא היה בתוכך את הדבר הזה, לא היית נופל לשם. עכשיו, אם מרים לך את זה, זה לטובה גדולה, שעכשיו מתברר שיש לך את היצר הרע הזה, תצעק, תלחם, תתמודד על הדבר הזה. זה יסוד מאוד גדול, למה גם צריך לעבור ירידות רוחניות. כי כל ירידה, שמו שרבנו אמר, תכלית הירידה היא עלייה, כי כל ירידה זה לגלות לנו את היצר הרע ונוכל לעלות משם. נקודה נוספת, זה, אני אגיד את זה לסיום, בסוף הפרשה, יוסף לכאורה, זה לא ברור. עכשיו, הוא הבעל הבית של מצרים. יש בידו כל האוכל, באים אליו, בהתחלה הם קנו את זה בכסף. אחר כך קנו את זה במקנה שלהם. מכרו את הכל. בשנה השנייה כבר לא נשאר להם שום דבר. הם באו בשום מנו אוכל. מה הוא אמר להם יוסף? שתי דברים הוא עשה, יוסף. דבר אחד, הוא אמר להם, לכת עשו ברית מילה. גויים, מה עכשיו, מה אתה עושה ברית מילה לגויים? ואיזה גויים עוד? מצרים. מה זה עכשיו, יש איזה עניין לעשות ברית מילה לזה? דבר נוסף, הם באו לפרעה, הם אמרו לו, כדי לתת לנו אוכל, הוא אמר לנו לעשות ברית מילה. מה הוא אמר להם? פרעה אמר לעם, אמרנו לכם שיהיה רב, למה לא שמרתם תבואה? למה לא שמרתם אוכל? הם אמרו לו, שמרנו, כל מה ששמרנו, התרכב. אמר להם פרעה, אם הוא גזר שהתבואה שלכם תתרכב, מה נעשה שהוא יגזור שנמות? לכו תעשו את מה שהוא אומר. הלכו, עשו ברית מילה. המצרים עשו ברית מילה. עכשיו, הוא לא סיים בזה. מה עושה עוד דבר?
ואת העם העביר אותו להרים מקצה גבול מצרים ועד קצהו. מה עשה? שינה את כל אלה שגרו ברמסס, העביר אותם לפתאום. אלה שגרו פתאום, העביר אותם את כל מצרים, חוץ מהכהנים, כתוב פה, חוץ מהכהנים, של זה היו החרטומים והחכמים של מצרים, כל עם מצרים העביר אותם הרים. בשביל מה? בשביל מה יוסף עושה את כל הדברים האלה? רש"י אומר שזה היה, הוא עשה חסד עם עם ישראל, עם יעקב והשבטים. מה החסד? שלא יגידו אליהם, לא יסתכלו עליהם מגבוה, אתם גרים, זה לא המקום שלכם. אמר, כל מצרים זה לא המקום שלהם. לכן עשה להם את זה. זה, רש"י כותב את זה. אבל זה עדיין, עדיין לא מובן. אפשר גם לתקן את זה אחרת, את הנקודה הזאת. אחרי הכל, עם ישראל חי באזור מסוים, בכלל לא היה להם קשר בהתחלה, עד שלא התחיל השעבוד, בכלל לא היה להם קשר עשרות שנים עם המצרים. וגרו במקום שנקרא ארץ גושן, שהייתה הארץ הכי טובה שם מבחינת הקרקע וכן הלאה. רבנו אריה הקדוש אומר פה סוד נורא מאוד בדבר הזה. למה יוסף עשה להם ברית מילה, ולמה הוא העביר אותם את הערים? זה כתוב בספר שנקרא שער הפסוקים, פרשת שמות, של רבנו אריה. אומר דבר נפלא מאוד, הוא אומר, למעשה זה מגלה את כל המהות של עבודת האבות והשבטים. נשמות ישראל, בגלל חטא אדם הראשון, נפלו לגלות מאוד גדולה בקליפות. כשנולדו נשמות ישראל בעולם, עד אברהם אבינו, הנשמה של יהודי והנשמה של גוי היו מעורבבות ביחד. לא היה, אי אפשר היה להגיד על בן אדם יהודי או גוי, זה היה מעורבב ביחד. האבות התחילו להוליד את נשמות ישראל בעולם, לכן הם נקראים אבות על שם הולדת עם ישראל בעולם. הם עסקו בתיקוני נשמות ישראל. אומר רבנו אריה הקדוש, קודם כל הם באו בשלושה גלגולים, נשמות ישראל, דור המבול, אחר כך דור ההפלגה, ואחר כך היה סדום, בסדום. כל זה אנחנו יודעים, חטאים ורעים מאוד לשם. למה? זה מוח יהודי עם יצרה של גוי ביחד, אין דבר יותר מסוכן בעולם מזה. זה מחריבי העולם, זה ביחד הדבר הזה. זה היו כל הדורות למעשה עד האבות. האבות התחילו לעשות בירור, האבות התחילו לעשות בירור לנשמות, וכמו שקצת דיברנו על זה בעניין יעקב אבינו, יעקב התחיל לתקן את כל הנשמות בסוד הכבשים. אז הוא הביא אותם בגלגול של הכבשים, לכן היו לו 60 ריבוע עדרים. כתוב בספרים הקדושים שזה התיקון הראשון של האדם זה להיות כבש. זה ההתחלה. ברגע שאדם מוכן להיות כבש אצל הצדיק, הוא יכול לבוא להיות גלגול אדם. אומר רבנו ארי בפרשת שמות, אומר, הגלגול הבא, עם ישראל היה צריך להיוולד במצרים. הם התחילו לבוא בתוך המצרים. זאת אומרת, נשמות ישראל התחילו להתגלגל כמצרים במצרים. ויוסף, ברוח הקודש, כך כתוב, הוא ראה ברוח הקודש, את נשמות ישראל מגולגלים בתוך המצרים. מה הוא עשה בעצם יוסף? יוסף קודם כל עשה להם ברית מילה. התחיל להכניס אותם לתוך הקדושה. לאחר מכן הוא ידע מי מהמצרים הם מצרים גמורים, מי מהמצרים זה נשמות של יהודים. הוא לקח את כל הנשמות של היהודים שהיו כמצרים, שנולדו כמצרים וגדלו כמצרים, ובנה להם ערים מיוחדות. הושיב אותם בערים מיוחדות. והוא התחיל ללמד אותם את דרך התורה ודרך האמונה בערים האלה. כשהמצרים האלה מתו, הגלגול הבא שלהם הם באו בנשמות ישראל. והיה המהלך, ואלה מאלה שלא הספיקו למות עד יציאת מצרים, כי זה כל הזמן חזר, באו נשמות של יהודים, נשמות מתו, באו כיהודים. זה היה בתרגע התיקון. והוא אומר שהמצרים שהיה בהם ניצצות ושורשים של נשמות ישראל היו פי 30 מעם ישראל עצמו, ולכן לא כולם הספיקו לעבור את כל התהליך הזה. ויוסף התחיל לעסוק בתיקון של כל זה. ומי המשיך את התיקון הזה? כמובן משה רבנו, שבא לגאול את עם ישראל. ומשה רבנו ראה שיש עוד הרבה מאוד מצרים שבעצם יש בהם שורשים וניצוצות ונשמות של יהודים. מה? וזה הערב רב. הערב רב זה אלה שעדיין לא הספיקו להתקן ולבוא כיהודים. לכן משה רבנו התעקש מאוד להוציא אותם ממצרים כדי לתקן אותם במדבר, בתקופת המדבר, ומכאן היה כבר בלגן גדול מאוד. בזה נגיד, הרי הקדוש ברוך אמר למשה רבנו, אל תוציא אותם.
משה רבנו התעקש כן להוציא אותם. צדיק הלך פה קצת בבחינת הדין. הקדוש ברוך הוא אמר לו, בסדר, אתה רוצה, אתה קבעת מהלך. השאלה פה, מה בעצם הקדוש ברוך הוא התכוון, הרי אם יש פה נשמות שצריכים לתקן אותם, והם במצרים, והם גדלים כמצרים, וצריך לתקן אותם, לכאורה, איך הוא התכוון לתקן אותם? מה הייתה הכוונה של הקדוש ברוך הוא בעצם בכל המהלך הזה? ובאיזה אופן לתקן אותם? הרי במקומרנה, בספר היכל הברכה, הוא כתב על זה דבר נורא. הוא אומר הרי במקומרנה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך תגיד לפרו, שאתה רוצה שעם ישראל ילך לסבוח זבח דרך שלושת ימים. מה הכוונה דרך שלושת ימים? מה הוא התכוון להגיד לו בעצם בדרך שלושת ימים? מה הכוונה? אנחנו הולכים מהלך של שלושה ימים, באמת היה הכוונה לסבוח זבחים ולקבל את התורה, ואחרי זה לחזור בחזרה למצרים. שואל הרבי מקומרנה, וכי הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך תשקר את פרעה? הוא שולח אותו בשליחות של שקר? בשביל מה צריך גם את זה? הקדוש ברוך הוא לא יכול לפתור את זה בדרך אחרת? אומר הקומרנה דבר נורא מאוד, הוא כותב את זה בספר היכל הברכה, זה כבר בפרשת שמות. אומר הקומרנה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אתה מהלך אמיתי, אתם הולכים לסבוח זבחים דרך שלושת ימים, תקבלו את התורה, ומה אחר כך תעשו? חוזרים למצרים. באמת זה הייתה תוכנית. אם פרעה לא היה מתנגד לדברי משה, או אם משה לא היה מתעקש לקחת את הערב רב, עם ישראל היה חוזר למצרים עם התורה. אומר הקומרנה, למה? בשביל מה? הוא אומר, אי אפשר היה להביא את התיקון השלם, אי אפשר להביא את הגאולה השלמה, מכיוון שלא נכנסו ל-50 שערי תומה. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא יכולים להיכנס ל-50 שערי תומה בלי תורה. אתם תבואו, תקבלו את התורה, תחזרו למצרים, ועכשיו יתעורר 50 שערי תומה, משם תוכלו לצאת לגאולה שלמה. לתקן את הכל. אם משה רבנו לא היה מתעקש על הערב רב, או מצד שני, פרעה לא היה מתנגד, ולא מקבל את כל 10 מכות, כי בחמש מכות הראשונות היה לו בחירה. אם הוא היה נכנע, עם ישראל היה יוצא, מקבל את התורה, חוזר למצרים, זו הייתה התוכנית המקורית. לכן באמת זה לא שקר ללכת דרך שלושת ימים. התוכנית המקורית הייתה הדבר הזה, ואז היו יכולים לתקן את כל... משה רבנו עם התורה, אם היו חוזרים למצרים, היה יכול לתקן את כל העולם.